שלום לכם חברים, האוטובוס שלכם הכי טוב שיכול להיות. תסתכלו, אני מקליט אתכם עכשיו, מסריט אתכם, כולם אני מסריט עכשיו. נעלה את זה שלום לכולם. שלום, שלום, אנחנו מסריטים. סליחה, אנחנו מסריטים סרט עכשיו. סליחה, אנחנו מקליטים עכשיו. הנה כולם מי שעולה, מי שיורד. מי שעולה ומי שיורד. כן, מי עולה עוד? שלום. עכשיו הנה עולים. עכשיו אני יפה. שלום. מה נשמע? היי, בסדר. איך אתה נהנה מהטיול? אוויר מצוין. מצוין, יופי. עכשיו בוא נראה הלאה. שלום. איך אתם נהנים מהטיול? מאוד. יופי. תעשו שלום, תעשו שלום. שלום, שלום. אוקיי, יופי. טוב שמדברים, אחרת... כן, בטח, אתה חייב. אבל אתה יכול לספר לנו על המשבר שהיה אתמול? כן. לא עכשיו. לא עכשיו. טוב. איפה המדריך? שולם היה ארוך ודוק, למה הם לא כמה מאוחר וזה. הנה, אני עוד לא קראתי, תסתכלי. איפה המדריך? יבוא. אודי? ישראל, לא עקצו אותך? לא, מי יעקוד אותי? שעשה הליכה פה ולכתוב, זה טיול. כן, אתה בא לפה? תספור אותם. גבי, זה מדהים, גבי. משהו. תסתכל מה זה. יו. איזה יופי. פשוט מדהים. תראה מה זה. תראה מה זה תראה, תסתכל. וואו. מדרגות. מדרגות. איזה יופי, וואו. תראה מה זה. מדהים. מדהים. גבי, תסתכל, גבי. תכף. נעבור מפה. תראה מה זה. וואו, איזה נוף. תראה איזה נוף. לא יודע, נופים כאלה? גבי. אני חושב את עצמי עכשיו במטוס. אני חושב גם אני במטוס. תראה מה זה מדהים. 3 דקות כבר, אני עושה סרטה 3 דקות כבר.
זה לא נגמר. חברים, אני יוצר פה, תרדו איתי. אתם עוברים כביש, אבל אנשים באים מלמעלה ומלמטה. אלה שבאים מלמטה הכי מסוכנים, הם באים בשוונג. אני עובר איתכם את הכביש עם הדגל, אבל בבקשה, בזהירות, כשאתם מגיחים מאחורי האוטובוס או מלפני האוטובוס, ימינה-שמאלה. אני שם, אבל ממש בזהירות. אני אומר לכם עוד פעם, מכוניות שעולות בעלייה, באות בשוונג. אותי אתה לא מצלם? אתה מצלצים, רגע. רק במזוודה שהולך למטוס. עד 3 בקבוקים? לא, רק לא שנה שעברה. הזדמנות הלבן כזה. הכל טעים. גרשון, בבא, איך הכוסות? בוא, יש לך פה. בוא. זה היה שלך. יש פה, אודי. לחיים, אבי, לחיים. לחיים. הנה, גרשון. לחיים, לחיים. היא לא יכלה ללכת. לחיים. שנייה. קצת כזה, זה יתפזר עוד מעט. מה טוב? לחיים, לבריאות. בריאות, אבי. תודה. תמשיך לטייל. בוא פה נעשה איתך תמונה, בוא. לפני שאני אהיה שיכוח, אחר כך לא רואה. שנייה, רגע אחד. נמצא את זה הכל פה. Thank you.